ברגע שפרצה מלחמה, עשיתי שני דברים. אחד זה התקשרתי ליחידת מילואים שלי, והדבר השני בעצם הגעתי לפה. ואז החטיבות כאלה ואחרות מדברות המוטיבציה עם רעל בעיניים ועם מדים. זה המדים שלנו כרגע, וזה הגאוות היחידה שלנו. אנחנו היום מגויסים באופן מלא. אנשים עובדים פה ימים כלילות. אנחנו מרגישים שאנחנו חיילים על אזרחי, כי זאת התרומה שלנו ללחימה. אנחנו מספקים תוצרים בזמנים מדהימים. הרבה יכולות מבצעיות נוספות שלא היו פה. והאתגר הוא באמת לעמוד בקצבים שצהל משתמש, בשביל שלא אנחנו נעצור את האפקטיביות של צהל. אני מקבל אינסוף פידבק מצהל וחיזוקים. ואנחנו שותפים בהרבה מאוד תחקירים תוך כדי לחימה שמראים איך המערכות שלנו מצילות חיים ומסייעות להכרעת המערכה הזו. העובדים שיצאו לצו 8 מקבלים את המוצרים שלנו. זה מקפיץ המוטיבציה. בטירוף. זה גאווה גדולה להיות פה למקום הזה. גם לראות את האנשים שלנו נלחמים ועובדים, גם לראות את המערכות שלנו, שהן באמת ליבת ההפעלה של התמרון הרב-זורי של צה"ל. יש לנו פה התחייבויות ויש לנו מחויבות ללקוח שלנו. לשדר מול העולם את החוסן הארגוני שלנו, להראות שאנחנו מצליחים לעמוד בקצבים, להמשיך לעמוד בספקות, וזה מה שמחבר אותנו כקבוצה, כארגון. בסוף אנחנו מגנים על המדינה, והתחושה היא...